היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז עוד סרטון שלי על הלק ג'ל המדהים שאני חולה עליו. אתם לא מבינות מה עברתי בסרטון הזה. אני עשיתי ללקוחה שלי, אני גם מספרת לכם את זה בהתחלה של הסרטון, עשיתי ללקוחה שלי כל כך הרבה צבעים על כל הידיים, ובטעות מחקתי את הסרטון, נשאר לי רק חלק אחרון שלו, ואני השתגעתי והתקשרתי לאותה לקוחה שוב וביקשתי ממנה אם היא יכולה לחזור ושאני אעשה לה את זה שוב, והיא הסכימה, והיא בחרה יום ושעה שהכי לא היה לי נוח, וגם לקוחה שלי הקדימה באותו יום ועשתה לי פה המון רעשים. אתן יודעות שהמכון שלי נמצא על הכביש הראשי, גם ככה אני מאוד סובלת מכל הרעשים בחוץ. אתם גם אפילו כותבות לי בתגובות על רעשים שיש ושאני אקנה מיקרופון וכולי. ואותה לקוחה התחילה לקבל שיחות והתחילה לעשות רעש עם התיק והסקיות שהיו לה, ואני כל כך מיירתי לעשות את הסרטון שבאמת לא הקפדתי כמו שאני צריכה וכמו שאני תמיד מקפידה על מריחה נכונה של לק בצדדים, לסובב את הציפורן, למרוח כמו שצריך. כל כך רציתי, הייתי כל כך שקועה בזה לעשות שוב את הסרטון ושוב להראות לכם איזה יופי אני מורחת שכבה אחת. אז אתם תסלחו לי, אבל מה שחשוב באמת, בואו נתרכז בלק שאני כל הזמן אומרת לכם. מרבית הצבעים, באמת יש אולי 3-4 גוונים שצריך שתי שכבות, אבל מרבית הגוונים זה פשוט שכבה אחת. זה לא אמיתי, אין את זה אפילו בלק. תגידו לי, ממתי לקחנו לק אדום ומספיק שכבה אחת? תמיד צריך את השכבה השנייה. ניודים, ממתי מרחנו שכבה אחת? תמיד זה איזה 2-3 שכבות. אתן מבינות? זה פשוט מדהים, מדהים. אז בואו נעבור לסרטון. אני חוזרת קצת, חופרת שוב פעם על כל מה שסיפרתי עכשיו. מה שחשוב לי שבאמת באמת תתרכזו באיך אני מורחת כל גוון שכבה אחת, איזה מדהים זה יוצא. וזהו, מה שנותר לי זה רק שזה יגיע כמה שיותר מהר לארץ ושכולכן תוכלנה ליהנות מלק ג'ל בשכבה אחת ועמיד. עמיד, שאלתם אותי בתגובות, הייתה מישהי ששאלה שם, אבל רחלי זה גם עמיד? טוב, ברור שזה עמיד, כי אני משתמשת על הלקוחות שלי. אם זה לא היה עמיד, אז זורקת את זה לפח. אבל תוכלנה לראות גם ששירל חוזרת אחרי שבוע וזה עמיד, שום דבר לא התקלף לה. שבוע ימים זה מספיק זמן לבחון לק ג'ל שהוא באמת עמיד. מעבר לשבוע זה כבר משהו אחר, אבל אם שבוע ימים זה לא מתקלף לה ולא זז לה, זה אומר הכל. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. היי בנות, טוב, אז שיראל חזרה אליי כי בטעות מחקתי את הסרטון. היא הייתה כזאת מתוקה שיראל, בשביל לחזור שוב כדי שאני אמרח לה את הלקים ותוכלנה לראות באמת איך אני עושה את זה בשכבה אחת. אם תשימו לב, זה יד שמאל שלה, הפעם אני אמרח ביד ימין. אבל מה שרציתי להגיד לכם זה דבר נוסף. בסרטונים האחרונים שהעליתי על הלק המדהים הזה, מישהי שם שאלה אותי בתגובות אם הוא בכלל עמיד. אז א', ברור שהוא יהיה עמיד, כי אם הוא לא יהיה עמיד לא הייתי עובדת עם הלקוחות שלי. וב', אתם יכולות לראות את הצמיחה, שזה צמח לה, זה לא חדש, עבר שבוע מאז, ושהכל בסדר, כי בדרך כלל לק ג'ל תוך שבוע, אם יש איזושהי בעיה הוא מתקלף, אתן רואות פה שהוא לא מתקלף. אז מה שאני אעשה, אני אשייף את הכל ואני אחזור אליכם שוב עם המריחה. אני מתחילה עם מספר 62, הכנתי את הגוונים, הפעם אני משנה כמו שאמרתי לכם. ביד ימין אני שמה לה את הסדרה הכחולה וביד שמאל צבעים אחרים. אז שימו לב, מספר 62, שכבה אחת, מספר 63, מספר 69, מספר
מספר 66. מספר 59. מספר 53. מספר 110. אתם בכלל קולטות את הדבר המדהים הזה? למרוח לק ושכבה אחת. תראו איזה יופי. מספר 83. מספר 72. מספר 35. תראו איזה אדום מדהים. שכבה אחת. אתן יודעות שגוונים של אדום צריך לקבל את הצבע האמיתי בשתי שכבות לפחות. שכבה אחת. זהו, אז סיימנו. אז כמו שאתן רואות עכשיו, הכחול ביד ימין. ומשיכה אחת, בנות, משיכה אחת של לק ג'ל הכי מדהים שיש בעולם. מספר 69. אתן מכירות את זה כשאתן רוצות שיהיה פיגמנט של צבע, אז אתן לוחצות כזה חזק עם המברשת כדי שיהיה עוד צבע. תקשיבו, אני ממש מרחפת. אני לא צריכה בכלל ללחוץ. הוא כל כך איכותי ברמות. מספר 99 או 66. זה מכעיס אותי. כי ברגע שנגיד יהיה 66, צריך לשים קו למטה. ואז את יודעת שזה 66 ולא 99. את יכולה לצחוק, ענת. אני, לא, אל תשעני עליי, לא. היא נשענת עליי כשאני מורחת לק. וצוחקת לי גם כן. חילי, את יודעת איך יודעים אם זה 99 או 66? את יודעת איך יודעים שאת משגעת אותי בסרטונים? כששומעים את הצחוק שלך, כשאת מבינה שאני מתעצבנת. אני מורחת לק. תראו איזה יפה. שכבה אחת. חילי. כן. את יודעת איך את יודעת? אם זה הולך לעצבן אותי, עדיף שתפסיקי. איך את מזהה אם זה 99 או 66? זה? כן. נו, איך? נכון שאת אמרת שזה מעצבן אותך. נכון. אז אני אנסה להרגיע אותך. נו, נו. אז 99, כשאת רוצה לראות את המספר, זה בחזית של הבקבוק. פה? כן. אבל אני לא רוצה. את מסתכלת על חזית הבקבוק, אז יש לך מספר. אבל אני לא רוצה. אני רוצה כבונת ציפורניים. הבקבוקים יושבים לי ככה על השולחן. כן. אני רוצה להסתכל פה. אני לא רוצה להרים בקבוק ולהתחיל לחפש. אז אם את רוצה להסתכל ככה שזה בזווית,
אז תפתחי לא את הפקק זווית, ותזיזי לא. את, את, את המספר. את, קודם כל אל תצעקי, זה בוקר. שנית, אני לא רוצה, אני רוצה ככה להבין מה כתוב. אז את יכולה... תודה רבה על העצות, ביי ענת. אז את יכולה פשוט לפתוח את הפקק ולסובב את המספר. זה הכל חלי. אני לא רוצה לפתוח כלום. את לא חייבת כל דבר להתעצבן חלי. שיריל חזרה אחרי שלושה שבועות, אתן רואות שיש צמיחה והלק לא התקלף חוץ מפה, אבל זה נשבר לה, רואים שזה נשבר, וגם פה זה נשבר, אבל בתכלס הלק לא התקלף, הוא מחזיק מעמד. כל מי ששאלה אותי אם הוא עמיד, אני אומרת, אם הוא לא היה עמיד, לא הייתי עובדת עם הלקוחות שלי. אבל אתן יכולות לראות שהלק עמיד לחלוטין.